היי, מה העניינים? רציתי לדבר איתכם היום על מיינדסט, מילה שזורקים לאוויר הרבה מאוד, ורציתי לשתף אתכם בכמה נקודות מבט שעשויות לעזור לכם, בין אם אתם יש לכם מטרה נורא נורא גדולה או מטרה נורא נורא קטנה, או פשוט משהו שאתם רוצים ליצור או לשנות בעולם. אני חושבת שההבנה הזאת של מה זה מיינדסט ולמה היום בעולם של התפתחות האישית וכל כך מדברים על זה, שזה בעצם הדבר הכי הכי חשוב. זה באמת הדבר הכי הכי חשוב. אז מה זה בעצם מיינדסט? רשמתי פה ציטוט מסטף אופורה, היא מייסדת ושותפה ב-Power for You, והיא אומרת דבר כזה. מיינדסט הוא הדרך שבה אנחנו בוחרים לגשת לכל מצב. ברגע שיש לנו חשיבה פתוחה וחיובית, אנחנו יכולים לראות את האפשרויות בכל מצב, ואם אנחנו נכנסים עם הלך רוח סגור או שלילי, אנחנו מגבילים מאוד את החוויה שלנו להיבטים השליליים של כל מצב נתון. חיוביות פותחת את תחום האפשרויות, בעוד נקודת מבט שלילי סוגרת את תחום האפשרויות שאנחנו יכולים להתמודד עם זה. אדם אחר שאני מאוד מעריכה, יש אדם שהוא נקרא פסיכולוג עושר, שון אייקר, והוא אומר, זה לא המציאות שמעצבת אותנו, אלא הדשה שדרכה אנחנו רואים את העולם. כי אין עולם בחוץ, יש עולם שנחווה. הדרך שבה אתם תופסים אותי כרגע, היא בעצם מה שעובר לכם בראש. אם אני נחמדה או מעצבנת, זה משהו שאתם תופסים בראש, כן? אני יכולה להיות מאוד נחמדה למישהו אחד ומאוד מעצבנת למישהו אחר, וזה לגמרי יהיה סובייקטיבי, כי אני אותה אני בכל רגע נתון. כנ"ל הבוס שלכם, הילדים שלכם, הבן זוג שלכם וכן הלאה. אז ההדשה יותר חשובה ממה שקורה, אין מציאות בחוץ. אז מה אנחנו יכולים לעשות כדי להיטיב עם החוויה שלנו, של המציאות בחוץ, כי בסוף אנחנו רוצים לחיות חוויה שיותר שלמה, משמחת, נעימה בחיים האלה. אז מה הכלים שעומדים לרשותנו? אז רשמתי כמה כלים כדי לעזור לנו גם להגשים מטרות וגם לחוות חוויית חיים יותר מספקת. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות שיפט חשיבתי, זה נורא בסיסי, כן, נורא מוכר, אבל להאמין בעצמנו. להאמין בעצמנו. חלק גדול, 99% הייתי אומרת מהבעיות שלנו, זה כי אנחנו לא מאמינים בעצמנו, כי אנחנו חושבים שאנחנו לא מספיק, שאנחנו לא מספיק שווים, שאנחנו לא מספיק טובים, לא מספיק צעירים, לא מספיק זקנים, לא מספיק רזים, לא מספיק גבוהים. אז אנחנו, האמונה הזאת היא שאם אני ראויה או לא ראויה לקבל, להצליח, להיות, היא זאת שמכתיבה את האופן שבו אני אגש להתמודד, לדבר, לבקש על השכר וכן הלאה. אוקיי? אז דעו לכם שאתם ייחודיים, אוקיי? You're a superpower, כן? אתם כוח על שבא לעולם הזה ויש לו מטרה ויש לו תכלית, והמטרה שלו הוא למצות את הפוטנציאל האינסופי שקיים בכם. זה, לשם כך באנו לפה. זה הכל. ואתם מספיק, וברגע שתאמינו, שתשנו את התפיסה הזאת, פתאום תראו גם, היקום יוכיח לכם שאתם גם מסוגלים. אז כשעולים הקולות האלה, כשעולים הקולות של הספק, תסתכלו אם זה בכלל שלכם. הרי לא נולדנו עם פיקפוק עצמי, לא נולדנו עם ספק. זה משהו שקיבלנו מאיזשהו, או איזה דמות סמכותית, או איזה הורה, כן? או איזה מורה. אז רוב הסיכויים שזה לא קולות שלכם. תשתיקו, תעשו ככה לווליום. ויכול להיות שאנחנו צריכים לעשות איזו עבודה פנימית, יכול להיות שאנחנו צריכים לעשות איזשהו תהליך, אבל זה באמת אחד הפוקוסים הכי משמעותיים שיכולים ליצור לכם את השינוי. אוקיי? אז זה דבר אחד, להאמין בעצמנו. הדבר השני, זה להעצים את עצמנו. אוקיי? אנחנו הרבה פעמים באים לסיטואציה ולהגיד, זה מה יש, אין לי ברירה, ככה זה המצב. אבל אם תמיד נדע שיש לנו בחירה, תמיד אנחנו יכולים להחזיר לעצמנו את השליטה, תמיד אנחנו יכולים להחזיר לעצמנו את האחריות לגבי איך אני מנהלת את הסיטואציה, מה אני, איך אני יכולה להתמודד עם האתגרים האלה, כן, מה הבחירה שאני יכולה לעשות. ויקטור פרנקל, אם אתם מכירים, חקר בתקופת השואה, הוא היה נוירולוג ופסיכיאטר, וכשהוא היה בשואה, הוא כתב את הספר האדם מחפש משמעות, והוא ראה שאנשים שמצאו משמעות בחיים שלהם, גם בתקופת השואה, הם אלה שהעמידות שלהם וההישרדות שלהם היו הרבה יותר הרזיליאנס שלהם, כן? היכולת שלהם לעמוד
הסיטואציה ההזויה הזאת הייתה הרבה יותר גבוהה. אז יש לנו את הבחירה לצקת משמעות גם ברגעים קטסטרופליים וגם ברגעים יומיומיים, כן? אז הכוח מוחזר אלינו. אז כשאתם נמצאים באיזושהי סיטואציה כזאת שאתם מרגישים שאתם נמצאים בתוך איזשהו אתגר, שימו לב באיזה דרך אתם בוחרים לפעול. כן, האם אתם בוחרים באהבה, האם אתם בוחרים בכעס, בפחד, האם אתם רוצים להוציא את הזעם שלכם ולהוכיח אנשים אחרים שהם טועים ולהזכיר לעצמכם שאתם תמיד צודקים. שימו לב איפה אתם שמים את הפוקוס, כן? שחררו את המתח, את התסכול, את הכעס שלכם, ותבחרו בדרך שתיטיב לא רק עם עצמכם, אלא גם עם המעגלים שאתם נמצאים סביבם. הדבר השלישי זה להאמין במה שאפשרי. להאמין שמשהו שאתם חושבים שהוא בלתי אפשרי, הוא אפשרי. אם אתם מכירים את הסיפור על ה-4 minute mile, כן? על זה שפעם חשבו שזה בלתי אפשרי לרוץ מייל אחד בארבע דקות. וב-1954, רשמתי, אני חושבת, כן, רוג'ר בניסטר, כן? הוא זה שהחליט במוח שלו, כן? בתודעה שלו, הוא החליט שהוא ישבור את ה-4 minute mile, ומהרגע שהוא עשה את זה, מיד אחר כך כבר מישהו אחר עשה את זה, ומאז מעל 1400 איש כבר עשו את זה, כן? משהו שחשבו פעם שהוא בלתי אפשרי, הוא עשה את זה בזכות הידיעה, וככה גם הגענו לירח, כן? זה היה בחירה והידיעה שמשהו שהוא נתפס כבלתי אפשרי. ברגע שאנחנו מחליטים שמשהו אפשרי, אנחנו גם מוצאים את הדרך לעשות את זה. אז אם יש משהו שאתם אומרים, אני לא יכול להיות, קודם כל שימו את עצמכם בטופ של איזושהי סיטואציה, ואז תשאלו את עצמכם איך אני מגיעה לשם. אז זה לגבי זה. וגם, אם אתם לא הגעתם לשם, זה לא הכישלון, כן? אל תשכחו, תומס אדיסון שיצר את הנורה 5,000 פעם, הוא ניסה, עד שהוא הצליח, הוא אמר, לא נכשלתי 5,000 פעם, אלא מצאתי 5,000 דרכים שבה הנורה לא מצליחה לעבוד. כן? אז זה גם דרך להסתכל על משהו. כן? זה שלא הצלחתם עדיין להגיע ל-4 minute mile, עדיין להדיק את הנורה, עדיין להיות בטופ של החברה שלכם, או להתחיל את הסטארט-אפ שלכם, זה לא אומר שאתם לא תצליחו, אם לא תשאירו את הידיעה שמכל דבר כזה אתם לומדים, ומכל דבר כזה אתם פשוט צעד אחד יותר קדימה לקראת ההצלחה שלכם. וזה מוביל אותי לדבר הבא. לדבר הבא שהוא בעצם להאמין בטוב, להאמין בזה שבסופו של דבר גם כשדברים מתפרקים, לא מצליחים, הם לטובתכם, הם לטובתכם העליונה. גם כשדברים לא מצליחים, הם מתפרקים לטובה. בקורס שלי יש שיעור שאני מדברת על ליפול קדימה. כן? אנחנו, גם כשאנחנו נופלים, אנחנו נופלים קדימה כי אנחנו מתקדמים מעצם הנפילה שלנו. אז אם אנחנו מאמינים שהכל קורה לטובה, אנחנו נראה כבר עכשיו, אם תסתכלו, תחשבו משהו על דברים ממש קשים שקרו לכם בעבר, אתם יכולים להסתכל אחורה ולהגיד, בסוף זה חיזק אותי, זה עצים אותי, למדתי מזה, למדתי מה אני לא, למדתי מה אני לא רוצה, כן? למדתי מזה, גדלתי מזה. אפשר לעשות את ההשלכה הזאת לא בדיעבד, אלא ממש כשהדבר עצמו קורה. ואז העיבוד הוא הרבה יותר מהיר, ואז היכולת שלנו להתקדם ולקום משם היא הרבה יותר מהירה. אז תסמכו על זה, שגם כשמשהו הוא לא בסדר, או לא כמו שתכננתם, הוא קורה לטובתכם. ואז אנחנו יכולים לראות את זה שבסופו של דבר הכל מסתדר לטובתנו. ועוד דבר, גם אם מישהו בא ולא בא לכם טוב, צאו מנקודת הנחה שאנשים באים מתוך מקום שמשרת אותם, לא רק במובן האגואיסטי, אלא כי הם נמצאים באיזשהו מנגנון הישרדותי שלהם. ואם אני מניחה שכל אדם עושה את המקסימום שיכול עם הכלים שיש לו, הכלים התודעתיים, עם התפיסה המנטלית שיש לו, אם אני יודעת שאנשים עושים כמו ילד, את המקסימום שהם יכולים in any given time, כן, בכל רגע נתון, אין לי מה לבוא בטענות, אין לי מה להיות מושפעת מזה, אין לי מה לקחת מזה על עצמי או על המצב שלי, אלא אני יכולה רק לבוא לקראת, לטובת, אולי אפילו לעזור. אז השאלה המשמעותית היא לא לשאול למה זה קורה לי ולמה זה עוד פעם קורה לי, אלא איך זה יכול להיטיב עם אותי, מה אני יכולה ללמוד עם זה, איך אני יכולה לגדול בזכות זה. זה השאלות שכשאנחנו שואלים אותם, אנחנו גם מחפשים את התשובות האלה, ואז החוויה שלנו משתנה לחלוטין. והדבר האחרון שאני ארצה לומר לכם הפעם, להיום, זה
באמת על זה שלא משנה איזה מטרות ויעדים יש לכם, היעד היחידי, המטרה היחידה, היא הדרך. כן, זה קלישאתי, אבל זה כל כך נכון. כי אם תחשבו על כל הצלחה שהייתה לכם בחיים שלכם, היכולת שלנו להחזיק הצלחה הינה בין שעות לימים. זה טווח ההייפ שאנחנו יכולים להחזיק שיש לנו כשהשגנו איזה משהו שנורא נורא רצינו, ואז מיד אנחנו עוברים ליעד הבא, למשימה הבאה, לצמיחה הבאה. אז אם אנחנו נזכור שאנחנו לא באמת מחזיקים את רגעי הפיק שלנו לאורך זמן, ונזכור שהחוויה, ההתפתחות, האבולוציה שלנו, המסע שלנו, הוא היעד, אז בכל רגע ורגע אני יכולה ליהנות מהדרך, בכל רגע ורגע אני יכולה ללמוד, בכל רגע ורגע אני יכולה לגדול, בכל רגע ורגע יש לי הזדמנות לראות את הבלתי צפוי, לראות איך אני מתמודדת עם סיטואציה עכשיו, לעומת איך התמודדתי איתה לפני שנה, 5 שנים, 10 שנים, כן? איך אני יוצרת תוך כדי תנועה את האדם שאני בוחרת להיות. אז וברגע שיש לכם את האדם שאתם רוצים להיות, ואת זה אתם מתחזקים, יצרתם את המיינדסט האופטימלי כדי ליצור, להיות, לעשות, לחוות, לייצר כל מה שתרצו בעולם נשבעת לכם. מיינדסט זה דרך להוויה, והוויה היא הזרעים שאתם יוצרים כדי ליצור הצלחה כלכלית, זוגיות, ילדים, חוויה, בריאות, עושר, שמחה, כל דבר שתרצו נמצא מונח לפתחכם ברגע שתבינו איזה אדם אתם בוחרים להיות. אז that's it for me for today. מקווה שקיבלתם ערך. תכתבו לי אם לקחתם משהו אחד להיום, לשבוע ולבכלל. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי בינתיים.